רגע, קטנה עכשיו רוצה לו. הנה מוקד הרעש. זה מאוד נחמד שלא שומעים. אמא, מוקד הרעש גם הגיע. בדיוק עבר את הפרפר גדול, רציתי לו ככה. עכשיו בואי, אבל בשקט. זה אולפן צלומי יאללה, כאן. צלם קובי. אחרי זה את, קודם הם. לא קליל. תהל, מה הם עושים? תהל, מה הם עושים? קליל, צריכה להיות... זה אולפן צילומים כאן עכשיו, להופעה שלנו. נו, מה עכשיו כולם באים? זה קהל מעוניין מאוד. שקוע בהצגה. אנחנו עושים את ההצגה. בוא לשבת עליי. יאללה, 3, 2, 1, אקשן. שלום, ברוכים הבאים ליופי של יום. היום יהיה לנו מלא כיף. היום נמצא איתנו פרו. שלום פרו. שלום לך קרן. אז פרו, תגיד לי איך לעזאזל הפכת את המקל לנחש. זה לא אני, זה משה, ולפי דעתי אלוהים עזר. ותגיד לי, אפשר להפוך את המקל רק לנחש או שגם אפשר למר, ג'ירפה, צ'יוואווה? אני לא יודע, אבל אם את רוצה אני יכול לסדר לך שיהפכו אותך למיקי חיימוביץ'. איזה יופי, איזה כיף. סיפרו לי גם שהיום יהיה איתנו אליהו הנביא. רגע, מדווחים לי באוזניה שאליהו הנביא שחקר מרוב הכוסות. אז יש לנו עבד במצרים, שלום עבד. שלום. עבד, אז תגיד לי איך לעשות זה לא משתכר מכל הכוסות יין, ומהרוב החג, ומליל הסדר. אני לא שותה יין. אני זה שבניתי את הפירמידות שבמצרים. נכון. ותגיד לי, איזה יין אתה מעדיף? תירוש, יין לבן, יין אדום? אני לא שותה יין, אני זה שבניתי את הפירמידות שבמצרים. כל פעם הגישו אותנו בשוט, ואמרו לנו תעבדו בלי אוכל ובלי מים, את מבינה? נכון. ותגיד לי, אתה בונה רק פירמידות או שאתה גם בונה מקלחות, קניונים, ג'קוזים? מה זה? אוקיי, ובזה נגמר עוד תוכנית של יופי של יום. בתוכנית הבאה יהיה לנו מלא כיף. אז להתראות וחג כשר ושמח.